כתוב, שלמה המלך קהלת זין בית. טוב בו אל בית אב אל מי אל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. אומר שלמה המלך, אומר קהלת רבה, מדרש קהלת, קהלת רבתי, הרבה מדרשים מביאים את זה. אומר, למה טוב בו אל בית אב אל מי אל בית משתה? אורן, כי מי שנכנס לבית אבל בגיל 20 רוצה לחזור בתשובה. ומי שבא לבית משתה לשמחה ללולו בגיל 70, חושב שהחיים רק מתחילים ולא נגמרים. לכן אומרת הגמרא, בית העווה לאו דווקא אבלות. לאו דווקא אבלות. אומרת הגמרא, תראה באיזה חוכמה, שאמר שלמה המלך טוב בו אל בית העוול. בבית כנסת יש עוללות? בבית כנסת יש ריקודים, שמחה, וודקות, שתייה, מה פתאום, אנחנו לא שרוטים. אנחנו לא רפורמים. בבית כנסת מה יש? פצצות. אתה לא בסדר! אתה חוטא, אתה מחטיא! אתה תתר! אתה נהיה עצוב. וואי, איזה... אני גמור. אין, הקדוש ברוך הוא, אני הולך לפרק אותי, השם, מה אני הולך... אני הולך לבוא בגלגול של שליח צבעוני, אל 200. הולכים לגרד אותי. אתה נהיה אבל. אומר שלומך, טוב, תבוא לבית האבל. עדיף מבית משתה, כי זה סוף כל האדם בסוף, את זה תיקח מכאן. זה ישנה אותך. שיעור תורה ישנה אותך. שום דבר לא ישנה אותך. הוא בא אחד לרב ישראל מסלנטר הקדוש, אמר לו רבנו, יש את הצדיק שתומך בבית כנסת. הוא קדוש הרב, הוא תומך, הוא מחזיק חצי בית כנסת. הרב, הוא אמר לי אתמול, הוא מתבייש, תשאל אותך, יש לו 32 דקות ביום פנויות, מה הוא יעשה? מה ילמד? משנה? גמרא? הלכה? או... מה הוא ילמד? אמר לו מוסר. אמר לו, למה מוסר? מוסר אמר לו. אמר לו, למה? שילמד מוסר. אמר לו רבנו, אבל הוא ילמד מוסר ויחלל שבת. הוא ילמד מוסר ולא ידע הלכות מוקצה, שיקצה, פיקצה. אמר לו שילמד מוסר חצי שעה. אמר לו רבנו, אבל למה? אמר לו, כי מי שלומד מוסר חצי שעה מבין כמה תורה חסר לו עוד ללמוד.